שלום, אני רוצה להסביר לכם איך מנהלים מבחן במערכת פועל. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים ליצור אירוע שהוא מסוג מחנה אימונים, ואפשר לקרוא לו מבחן בדוגמה הזאת. אחרי שאנחנו יוצרים אירוע בתור משתמש שיכול לנהל את האירוע, יש לי כמה אופציות שאני יכול לעשות. דבר ראשון, למחוק את האירוע. דבר שני זה לעדכן את האירוע, שזה הדברים הרגילים שיש בכל אירוע, ובאירוע מסוג מחנה אימונים, שזה המבחנים, אפשר לעשות עוד שתי דברים, שזה ניקוד, אנחנו נגיע אליו בהמשך, וניהול מבחנים. אז בואו נעבור לפה, זה ממשק לניהול המבחנים, ויש לנו פה הגדרות. בהגדרות אנחנו יכולים לבחור קריטריונים למבחן, ולתת את הציון המקסימלי לכל קריטריון, שבעצם הציון המקסימלי צריך להסתכם ב-100. אז אנחנו יכולים להוסיף בפלוס, להוסיף עוד קריטריון חדש, ולתת לו איזשהו ציון. שימו לב שאחר כך אנחנו צריכים להוריד מציון אחר, כדי שזה יסתכם ב-100. כמובן צריך לשמור בסוף כל פעולה, אחרת לא ישמרו נתונים. ואפשר גם ב-X למחוק קריטריון, ושוב לעדכן חזרה. ציון עובר שלנו, אפשר לעדכן אותו גם באיזשהו ציון אחר, ולשמור את הנתונים. דבר הבא שיש לנו פה זה קבוצות. כרגע מוגדרות שתי קבוצות, גרופ 1 וגרופ 2. אנחנו יכולים להוסיף עוד קבוצה, ויכולים גם להסיר קבוצה. מה זה קבוצות? בעצם קבוצה זה איזושהי ישות שאפשר לחלק, אם אנחנו רוצים לחלק את הנבחנים או את התלמידים לכמה קבוצות, אז אנחנו מגדירים כאן קבוצות, ואחר כך אנחנו נתאים את התלמידים לקבוצות האלה. לזה נגיע עוד מעט. דבר אחרון שיש לנו פה זה משתמשים, זה בעצם כל משתמש אני יכול להתאים אותו לקבוצה, והוא יוכל לנקד ולתת ציון לנבחנים בקבוצה הזאת. אז אפשר, כמו נניח בדוגמה של user A, בכלל לדלג על המשתמש הזה, או לבחור משתמש, לעשות לו V, ולבחור לו קבוצה אחרת, גרופ 1. או שאנחנו בעצם נוותר עליו. אוקיי, אז מה אנחנו עכשיו רואים? נעבור לדבר הבא, שזה המשתתפים. במשתתפים אנחנו יכולים לראות את כל מי שנרשם למבחן, לאירוע, ויכולים לעדכן לו כמה דברים. יכולים לעדכן את החגורה שהוא נבחן אליה, את הדרגה שהוא נבחן אליה, למשהו אחר, אם הייתה איזושהי טעות, או שאנחנו רוצים לעדכן, ואת הקבוצה שהוא נמצא בה. כרגע יכולים להסיר תלמיד מאירוע ולעדכן את הפרטים שלו. בקבוצות אנחנו מסדרים את התלמידים לפי הסדר שאנחנו רוצים שהם יהיו בקבוצות, אז אפשר גם למיין אותם באיזשהם פריסטים לפי גיל ולפי דרגה, או שאפשר להזיז אותם איך שאני רוצה ידנית. לאחר מכן אנחנו עוברים לניקוד. נחזור לקבוצה אחת. ופה אנחנו רואים שזה הסדר שסידרנו שם בקבוצות, זה הסדר שיהיה פה בניקוד. אז הניקוד אנחנו יכולים לתת בגלילה, או שאנחנו יכולים לעשות כאלה ציון טקסטואלי ולהכניס פה מספרים ידנית. פה אפשר לעבור בין משתמש למשתמש וליצור ולתת לו ניקוד גם משתמש אחר. אם אנחנו נותנים ציון שהוא יותר גדול מהמקסימום, אז הוא פשוט ישמור לנו את הציון המקסימלי. וניתן לו ציונים גבוהים, או ניתן לו סתם ציונים נמוכים. זה לצורך ההדגמה של תלמיד שעובר מבחן ולא עובר מבחן. אנחנו נגיע לזה עוד מעט. בעצם עכשיו נתנו ציונים. בואו רגע אני רק רוצה להדגים, זה בעצם view של מנהל המערכת. מנהל המערכת יכול, כמו שראיתם, לראות את כל הקבוצות ואת כל המשתמשים ולתת ציון
בשביל כל משתמש, אבל בגדול משתמשים אחרים שיכולים רק לנקד, הם לא יכולים לעשות את זה. ונעשה את זה בדוגמה של user e, על דוגמה של אם נתחבר ל-user e, אז הוא בעצם, כמו שאתם רואים, הוא לא יכול לעשות את כל האופציות של מנהל המערכת, מנהל האירוע, אלא הם יכולים רק לעשות ניקוד. ובניקוד הוא יכול לראות רק את הקבוצה שלו ורק את התלמידים של הקבוצה הזאת, נבחנים של הקבוצה הזאת, ולתת ציון הוא יכול רק בשם עצמו. אז הנה עכשיו הוא נתן את הציון בשם עצמו. זהו, גם פה הוא יכול לעשות טקסטואלי ולבחור כמה תוצאות הוא רוצה לראות בעמוד. במקרה הזה יש רק אחד, אז זה לא אקטואלי. אז נחזור חזרה למשתמש הראשי. ונחזור לניהול המערכת. נעבור לתוצאות. בתוצאות, אחרי שכולם נגדו, אנחנו עוברים לתוצאות, שבעצם המטרה של התוצאות זה אוטומטית לעדכן את הדרגה מהדרגה הנוכחית לדרגה שאנחנו נבחנים אליה. בסדר? אז דבר ראשון אנחנו יכולים להגיד מי לא ישתתף בסופו של דבר במחנה, במבחנים, אפשר לסמן אותם, ואז הדרגה שלהם לא תעודכן. אבל אם כולם ישתתפו בסופו של דבר, אנחנו פשוט ממשיכים הלאה, ואנחנו רואים פה את הניקוד, את הציון, ואם עבר לא עבר. אז שימו לב שכל השאר מתחת לציון 60 שהגדרנו, חוץ מהתלמיד הזה, שהוא 94, בגלל זה אצלו מסומן V, לכל השאר מסומן X. אנחנו יכולים בעצמנו לסמן V, אם אנחנו רוצים בכל זאת להעביר את התלמיד הזה, שימו לב שהדרגות האלה הולכות להשתנות אחרי שאנחנו עושים המשך ושלח. אנחנו נראה שהדרגות שלהם כבר התעדכנו לדרגות שהם נבחנו אליהם. ולעומת זאת מי שלא עבר את המבחן, הדרגות שלהם נשארו אותו הדבר. דבר אחרון שאני רוצה להראות פה זה שתי דברים בעצם. זה ההדפסה, ההדפסה של התלמידים. איך אנחנו מגיעים ל-view הזה של ההדפסה, אני רק רוצה להראות מההתחלה. באירועים, אם אנחנו נלחץ פשוט על האירוע עצמו, אנחנו נגיע לפה. ומפה יש את האופציה של הדפסת משתתפי האירוע. שבעצם פה כולם מודפסים, אבל אם אנחנו רוצים להדפיס רק מי שבקבוצה אחת, אז הם יתפסו גם בסדר הנכון של הקבוצה. בדרך כלל אם אנחנו לא מסמנים, אז הם מודפסים לפי האלף-בית, לפי האלף-בית קודם של המועדון, ואחרי זה של קודם כל מועדון בנפרד, ואז בפנים לפי האלף-בית של התלמידים. ואם אנחנו בוחרים את הקבוצה, אז פה זה לפי הסדר שאנחנו בחרנו להם. אז פה אנחנו יכולים לעשות גם שוב להדפיס משתתפי אירוע, ולהדפיס אותם לפי הסדר שבחרנו. זה דבר ראשון. דבר שני, זה נעבור שוב לניהול, גם דרך פה אפשר לעבור לניהול. הדבר האחרון זה תעודות. אם אנחנו רוצים להדפיס תעודות לתלמידים, אז אנחנו בוחרים תעודה. פה בתעודות, כמו בתעודות של תחרויות, יש אופציה, כל מיני אופציות. אני לא אעבור על כולם, אבל בגדול אני אראה את החשובים. אנחנו יכולים, רק לצורך ההבנה של מה קורה בתעודה, אנחנו יכולים לבחור את התעודה עצמה, רק כדי לראות אותה יותר טוב. אז נבחר איזשהו משהו, סתם שדומה כאילו לתעודה. אתם יכולים להעלות פה את הדיזיין של התעודה שלכם, נניח אם זה לרוחב, בדרך כלל זה לרוחב. יכולים להוסיף שם, להגיד פה יהיה השם, פה תהיה תמונה של התלמיד, פה יהיה התאריך, ופה יהיה נניח הדרגה שהוא נבחן עליה. ולשמור, אפשר לעשות הדפסת דוגמה, הדפסת בדיקה.
אם אני לוחץ על הדפסת בדיקה לראות שככה זה ייראה בערך. כמובן אנחנו מדפיסים על התעודה עצמה, על הדיזיין המודפס של התעודה, בגלל זה התעודה עצמה לא מודפסת, מודפסים רק הפרטים. אפשר גם להדפיס בדיקה ביחד עם התמונה, או שאתם יכולים להדפיס על הדיזיין עצמו. אז אחרי ששמרנו הכל, אנחנו יכולים לעבור למשתתפי האירוע, ולראות שהתווספו לנו עוד דברים של הדפסת התעודות. אפשר להדפיס לכל אחד בנפרד את התעודה, או שאפשר להדפיס ישר לכולם את כל התעודות. אז אם אני מדפיס את כל התעודות, אז יש לי פשוט פירוט של כל התעודות. זהו, זה בגדול כל הדברים שאפשר לעשות במבחנים. תהנו.